פרק כף זין. ביום ההוא יפקוד אדוני בחרבו הקשה והגדולה והחזקה על לוויתן נחש בריח ועל לוויתן נחש עקלתון, והרג את התנין אשר בים. ביום ההוא כרם חמר ענו לה, אני אדוני נוצרה, לרגעים אשכנה, פן יפקוד עליה לילה ויום את צורנה. חמה אין לי, מי ייתנני שמיר שיט במלחמה, אפשעב בה אציתנה יחד, או יחזק במעוזי, יעשה שלום לי, שלום יעשה לי. הבאים ישרש יעקב, יציצו פרח ישראל, ומלאו פני תבל תנובה. הכמכת מכהו היכהו, אם כהרג הרוגב הורג, בשסאה בשלחה תריבנה, הגה ברוחו הקשה ביום קדים. לכן בזאת יכופר עוון יעקב, וזה כל פרי הסיר חטאתו, בשומו כל אבני מזבח כאבני גיר מנופצות, לא יקומו אשרים וחמנים. כי עיר בצורה בדד, נווה משולח ונעזב כמדבר, שם ירעה עגל ושם ירבץ וחילה סעיפיה. ביבוש כצירה תשברנה, נשים באות מאירות אותה, כי לא עם בינות הוא, על כן לא ירחמנו עושהו, ויוצרו לא יחוננו. והיה ביום ההוא, יחבוט אדוני משיבולת הנהר עד נחל מצרים, ואתם תלוקטו לאחד אחד בני ישראל. והיה ביום ההוא, ייתקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים, והשתחוו לאדוני בהר הקודש בירושלים.